אתם יודעים מה זה לאבד תקווה? זה טיפשות. למה זה טיפשות? אומרת הגמרא, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. הקדוש ברוך הוא היה קשה לו לקרוא את ים סוף, אתם יודעים למה? כי עם ישראל לא האמין. כשאתה לא מאמין, הקדוש ברוך הוא לא יכול לקרוא לך את הים. קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, תקשיבו בנות, וקשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. שני הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר לך, קשה לי, איך בורא עולם קשה לך, אבא שבשמיים בורא מיליארדים של גלקסיות בשנייה, הסתבך שמך לעד, לך קשה משהו? הוא אומר לך כן, לקחתם לי את הכוח, הוא אומר לעם ישראל. אנחנו בחוסר אמונה, לצערי הרב, לא נותנים לקדוש ברוך הוא כוח, שהוא יקרא להם את הים, הוא אומר, אני לא יכול לקרוא להם את הים, דבר על בני ישראל וישאו, תגיד להם שישאו, תגיד להם שימסרו נפש, תיכנסו לים, תראו לי שאתם מאמינים בי, תיכנסו לים, אני אפתח לכם. אתה מאמין שהשם יעשה לך ניסים שהוא כל יכול? אתה מאמין ששום דבר בעולם לא, אין לו מעצור לקדוש ברוך הוא מלהושיע אותך ולהרים אותך לגבעים מטורפים? אם אתה לא מאמין, אתה לוקח לקדוש ברוך הוא את הכוח שלו. אם את לא מאמינה שתמצאי את הזיווג שלך, מי שמאבד את התקווה, היא לוקחת לקדוש ברוך הוא את הכוח ואומרת לו, ריבונו של עולם, אני לוקחת לך את הכוח, אני לא רואה את האור בקצה המנהרה, ואומר לך, הקדוש ברוך הוא, קשה לי לתת לך, כי את לקחת לי את הכוח. את רוצה לתת לו את הכוח לקדוש ברוך הוא? אתם רוצים לתת כוח לקדוש ברוך הוא? תאמינו שהוא כל יכול. תאמינו, גם אם אתם נמצאים במקום הלמטה ביותר, זה לא נכון, אבל גם אם אתם מרגישים ככה, מחר אתם למעלה. שמעתם? עוד היום בלילה אתם למעלה. אין מעצור לבורא עולם.